אז חזרתי הפעם בגדול, בתור מטיס מקצועי עם רישיונות. אז נעים מאוד, שמי אילן מערוץ H-Fly Sky, כבר לא, התקדמנו. מי שזוכר אותי מ-H-Fly Sky, היינו קהילה ענקית, הערוץ כבר הגיע לכמעט 10,000 מנויים, 340,000 צפיות, ולאט לאט ראיתי שתחום הרחפנים מתחיל לדעוך, אז הערוץ הזה נסגר. אבל באוגוסט 24 היה שוס גדול, רט"א פתחו את הכל, עשו תקנות חדשות בפמ"ד, בית 09, בית 08, א' 11, וסוף סוף יש לנו חוק טייס ותקנות, ו-DJI עצמם הוציאו רחפנים חדשים, אז פתחתי את העסק הזה, פליידרון. פליידרון זה למעשה האקדמיה עם 3 מדריכים מנוסים, 12.5 שנה בתחום הרחפנים, והאקדמיה הזאת באה ללמד אתכם איך להטיס, גם פנאי וספורט, גם יש לנו אקדמיה ל-25 קילו, גם יש לנו הכשרה מעשית בשטח, למי שלא יודע ומאבד את הרחפן שלו, שיש שיבוש GPS, והרחפן נכנס לו למצב שנקרא אטימוד, וטס לו לירדן או למצרים, אז האקדמיה באה ללמד אתכם. מפגשי השטח שלנו זה 6 שעות, מפגשים 4 שעות כל מפגש, אנחנו טסים באזור לטרון, עם מטריס 4T, רחפן מצוין, להמון משימות ובעיקר לשיבושי ה-GPS. מעבר לזה, האקדמיה נוגעת בעוד המון תחומים, אם זה שטיפות, אם זה חשמל, אם זה חקלאות, אם זה ענף האבטחה, ואנחנו לאט יותר ויותר מתרחבים עם עוד מטיסים ועם עוד מדריכים. כמובן שהכנתי עם הניסיון שיש לי בתחום, הכנתי מחולל שאלות, 450 שאלות, שזה מעל ומעבר למה שרת"א דורשים להכנה על 25 קילו, שאלות קשות במיוחד. גם עשיתי לכם מבוא לעולם התעופה, למי שחדש בתחום ולא איתי בשנים האחרונות, מי שעכשיו נכנסתי, התחבר אתכם על קודם כל על עולם הרחפנים, עולם התעופה, איך זה התחיל, איך DJI התחילו ב-2013, בדיוק שנה לפני שאני הצטרפתי לתחום. הצטרפתי ב-2014, וגם אתיקה ומה זה אילרות ומה זה גלגול, כל זה בנושא המבוא. יש לי חוק הטייס, תקנות הטייס לפי המיקוד החדש של 2026, וכמובן מטאורולוגיה וידע טכני. אני אהפוך אתכם פה למטיסים מקצוענים. בשטח אנחנו נפגשים ל6 מפגשים, כל מפגש 4 שעות, סך הכל 24 שעות מעשי, ששם אני אלמד אתכם גם אוריינטציה, גם איך לטוס ללא GPS, להחזיר את השליטה על האצבעות שלכם. בשנים האחרונות DJI הפסיקו עם האטימוד משום על הרחפנים, הם חושבים שבעולם זה טוב שאפשר להסתמך על GPS, בישראל יש לנו שיבושים, אז אנחנו למעשה צריכים את העניין הזה של האטימוד, וזה מה שאני מלמד בשטח. ובאמת הכל במחירים שוברי שוק, 6,000 שקל חבילת מעשי, 6,200 תיאוריה פלוס מעשי, או תיאוריה בלבד ב-1,150. מי שרוצה פנאי וספורט, יש לנו חבילה שגם תיאוריה, גם קורס צילום מקצועי וגם מעשי בשטח ב1,000 שקלים הכל. ובקרוב אנחנו נוציא קורס של 2 טון, ברגע שישרו לי את המפעיל אווירי, אנחנו נתחיל על האגרסים T25 או T50, או אולי נביא את ה-T100, נרד בהתאם לתקציב. אבל באמת פליידרון הולכת להיות פה והולכת להישאר והולכת לעשות תחרות בשוק, ואנחנו רוצים אתכם המטיסים, את הקהילה שהייתה ב-H-Fly Sky, את כולכם אנחנו רוצים חזרה אצלנו. נעשה מפגשים, נעשה הדרכות, נלמד אתכם כמה שיותר. אז יאללה, נתראה בשטח. לכולם, בחניכת שטח, שיעור שני לרועי שלנו, מטיס באתי, רוחות פרצים בנווה שלום. איזה שליטה, על אטימוד, מטריס 4T. טוס קדימה. תראו איזה שליטה גבוהה. העבודה זה אחיזה נכונה של הסטיקים. יאללה, תעשה עכשיו ריבוע שהרחפן מסובסב. יפה.